שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-24 ל-31 במרץ 2018. מה שלומכם? איך עבר השבוע האחרון? איך השמיים מתייחסים אליכם? איך החיים מתייחסים אליכם? השבוע אנחנו ממשיכים במגבת ההתחממות. יש לנו לא מעט אנרגיות ש... מצריכות המון אחריות מאיתנו בשמיים, המון איפוק. אתם זוכרים את הסרט הזה, Demolition Man, עם סילבסטר סטלון, על פי ספר של פיליפ קיי דיק. יש שם ברכה שהם היו אומרים אחד לשני, שהיא מאוד מתאימה לשבוע. Enhance your calm. הגבירו את הרוגע שלכם. כמו שבסיינפלד היו אומרים, Serenity now, Serenity now. השבוע הזה יכול להוציא אותנו קצת מהכלים, השבוע הזה יכול גם מאוד לתסכל. יש אנרגיות בשמיים שהן אנרגיה שמאוד רוצה ללדת ולשנות דברים החוצה, אבל יש כל הזמן שינויים וכל הזמן מעצורים, התמודדות עם ההבשלה של הדברים, התמודדות מול השיטה, התמודדות מול העולם, התמודדות מול המציאות. בסך הכל אלה תהליכים שיגרמו לכולנו להיות הרבה יותר שקולים ובוגרים במעשים שלנו ובדרך העשייה שלנו. אבל הדרך לשם, הטיפוס לשם, הוא לא תמיד קל. בוא נתחיל יום-יום. קודם כל, כל השבוע הזה הוא תחת צמידות שקורית בשבוע הבא בין שבתאי למרס. זה התסכול שדיברתי עליו, זה ההרגשה הזאת שאנחנו רוצים לצאת החוצה ומשהו עדיין נבלם עקב איזשהו פידבק מבחוץ ושגורם לנו להתבגר ולקחת אחריות יותר גדולה על המעשים שלנו, על היצרים שלנו, על החלקים היותר אימפולסיביים וילדותיים שלנו. זו שבוע שהפוטנציאל שלו להביא שינוי בתוך מערכות יחסים, קודם כל מערכות יחסים אינטימיות, רומנטיות, אבל כל סוגי מערכות היחסים הוא אדיר, ואני מתכוון לזה גם לטובה וגם לרעה. כלומר, מצד אחד אנחנו יכולים לשנות דפוסים, להבין יותר טוב את הבן אדם מולנו, לגעת בחלקים שהיו מוסתרים מעינינו, גם אם הם כואבים, גם אם הם כועסים, גם אם הם דרמטיים, אנחנו יכולים בשבוע הזה לגעת בהם, להבין אותם טוב יותר, וכתוצאה מזה להשתנות ולשנות את מערכת היחסים. מצטער על הרעשים בחוץ, אני מוקף באתרי בנייה. ולהביא חידוש בתוך מערכת היחסים. מה הסכנה פה? הסכנה פה היא שלא יהיה לנו סבלנות לעשות את זה, לנו או לבני או בנות הזוג שלנו, ואנחנו נבחר בדרך השנייה, נבחר בלפרק דברים. נבחר בלפרק דברים, נבחר בלכעוס, נבחר בלהיות דרמטי מבלי להסתכל על האספקט האסטרטגי של הדברים, נשתעמם יותר מהר, נרצה לחדש, ולאו דווקא בתוך הקשר הקיים, נרצה לצאת החוצה. אז לזמן הזה יש פוטנציאל אדיר בשינוי בסטטוס ובמערכות היחסים. אנשים שנמצאים ביחד יכולים להיפרד, אנשים שאין להם בת זוג או בן זוג יכולים למצוא כזה או כזו בשבוע הזה. יש לנו בעצם גם את ונוס במרובע לפלוטו שמדבר על תהליכים של טרנספורמציה דרך לא מעט הרס ובנייה מחדש. יש לנו את ונוס בצמוד לאורנוס, שמדברת על ההתחדשות, על השדרוג, על הרענון שצריך לקרות באיך שאנחנו מספקים את עצמנו, בין אם זה דרך כסף, בין אם זה דרך אוכל ושתייה, בין אם זה בערך העצמי שלנו שיש לנו כלפי עצמנו, בין אם זה דרך מערכות היחסים שלנו עם בני אדם אחרים. יום ראשון יש לנו את המרובע בין ונוס לפלוטו באופן מדויק. זה יום בכלל רגיש, יום שבת. יום שבת ה-24 לחודש, יש לנו את הצמידות באופן מדויק. זה יום שהוא מאוד רגיש ומאוד רגשי, ולכן נשים מאוד לב לעצמנו. בכלל, הימים האלה של שבת וראשון הם ימים מסוכנים על הכביש, מסוכנים לתאונות. תשמרו על עצמכם יותר מהרגיל. יש לנו גם את השמש במרובע למרס, שזה הכי מתאים לתאונות ולתקלות. אנחנו צריכים מאוד לשים לב, לא להיות אימפולסיביים מדי, לא להיות אגרסיביים בתגובות שלנו.
ולא להיות דרמטיים או רגשניים מדי. אנחנו יכולים להתלהט על דברים שהם לא כאלה חשובים. 25 לחודש, יום ראשון, הירח במרובה למרקורי, שנמצא בנסיגה במולות לפלוטו. זה יום שמבחינת תקשורת, מבחינת גם ה-24 דרך אגב, וגם ה-25, בכלל כל דרכי התקשורת הן הרבה יותר חסומות ומשובשות עכשיו. אם יש לכם חוסר הבנה עם אנשים, זה המצב. אנחנו במרקורי בנסיגה, זה יעבור עוד שבועיים, אבל זה אומר שאנחנו צריכים להיות הרבה יותר דייקנים במסר שאנחנו מוציאים החוצה, והרבה יותר סובלניים עם אנשים אחרים, הרבה יותר סובלניים בשיחות שלנו, לקחת בחשבון, לקחת כמובן מאליו שיש דברים שלא יובנו כראוי, או ממני אליך או מאליך אליי, ולהיות גמישים ונינוחים עם זה, לא לכעוס על זה יותר מדי. אז גם ה-25 הוא כזה, יש לנו את המרובה למרקורי באופן מדויק שמקשה על התקשורת, במולות לפלוטו גורם לנו להיות יותר אובססיביים, יותר טוטליים, יותר דרמטיים, והכל טוב, אנחנו יכולים ככה להקדיש משהו או להתמקד במשהו שמאוד חשוב לנו ולדחוף אותו קדימה, רק צריך לזכור להיות כן גמישים וקצת הגיוניים ולא לתת לדרמה הזאת או לטוטליות הזאת למשול בכיפה. 26 לחודש, יום שני, הירח במרובה לאורנוס, יום בלי הרבה סבלנות, הערב, כלומר הבוקר הוא ממש חסר סבלנות, תשימו לב לזה, הצהריים והאילך ולכיוון הערב הרבה יותר נעים בדמות של משולש ליופיטר, יכולים מאוד להנות. שכחתי להזכיר שהשבוע יש לנו גם את ונוס, עוד פעם, מערכות היחסים שלנו, הערך העצמי שלנו, איך שאנחנו מספקים את עצמנו, אלת האהבה נצמדת אל אלת הריב והמדון, אריס. בנוסף לכל מה שאמרנו מקודם, המערכות יחסים שלנו יכולים לסבול מבקחנות ומריבים שאין להם טעם אמיתי, שמנסים להוכיח איזושהי נקודה שהיא לאו דווקא כזאת חשובה. תעגלו פינות, תחליקו, תמשיכו הלאה. זה לא הזמן לשים את האמת המאוד לא נוחה בפני האנשים ולצפות שהם יבלעו את הגלולה המרה הזאת בלי להצליף בכם חזרה. אם יש לכם משהו לא נוח להגיד לאנשים, תלמדו להיות מספיק דיפלומטיים כדי להעביר אותו בצורה מספיק כנה, רגישה ואוהבת, כדי שהוא לא ייצור גל של ריאקציה שיוביל למסקנות ההפוכות. 27 לחודש, הירח יהיה על ראש הדרקון במשולש למרקורי, מתחילים לנו ימים הרבה יותר נוחים וטובים יחסית. תזכרו שאנחנו עדיין בתקופה מאוד חמה ואגרסיבית של השמיים. זה יום שמבחינה אינטואיציות, האינטואיציות שלנו מוגברות, הן חזקות, הזיכרון שלנו מוגבר, כל החלק הנשי והנקבי שלנו מוגבר. זה יום מצוין ללכת אחרי הבטן, אחרי הרגש, וזה יום הרבה יותר טוב לתקשורת עם אנשים, לתקשורת עם הסביבה ולהתקדמות, לעשות מהלכים שבאמת מקדמים אותי בסביבה. ב-28, יום רביעי, הירח יהיה על רגולוס, יום מצוין מבחינת עסקים, יום מצוין מבחינת דברים גדולים שאני צריך לעשות, שאולי אני אזכה בכבוד או בהדרה, סליחה, לא הדרה, הדר, וסטטוס לגביהם. זה יום שאפשר לרתום את עצמי למהלכים שהם חשובים עבורי בחיים, וגם יום שיכול להיות קשור לילדים, לטיפול בילדים שלי. מאוד חשוב להתנהל ביום הזה בכנות וביושר, וגם אם אני עושה דברים, לעשות אותם עם הכי הרבה אתיקה שאפשר. כי הצמידות הזאת אומרת שאם אנחנו לא מתנהלים ככה, המפלה בוא תבוא. הריח יהיה גם מרובה ליופיטר בבוקר של יום רביעי. זה אומר שאנחנו צריכים לשים לב, לא להיות אקסטרווגנים מדי, להיות מלאי טקט ולהיות דיסקרטים, מפוקסים, להיות מקצוענים, ולא לקחת יותר מדי על כתפינו, לא לחשוב שאנחנו אומניפוטנטים ויכולים בעצם לקחת את כל הכוח ואת כל המטלות ואת כל האחריות על כתפינו, כי אנחנו פשוט נטיש את עצמנו ביום רביעי בבוקר אם נעשה את זה. ואז יש לנו משולש לוונוס, משולש לאורנוס, וונוס בצמידות לאורנוס.
אז אחר צהריים נראה הרבה יותר נחמד, נראה הרבה יותר מלהיב, יכולות להיות פגישות עם אנשים שטרם הכרנו, פגישות עם אנשים חדשים, עם נושאים חדשים, אולי אפילו הצעות לפעילויות חדשות. אפשר מאוד ליהנות באחר הצהריים של יום רביעי. וזה גם השיא הזה של זמן השינוי במערכות יחסים, אז מאוד מאוד לשים לב לזה, מאוד מאוד לשים לב לזה, להרשות לעצמנו להיות גמישים, להרשות לעצמנו לצאת לטריטוריה חדשה ולנסות דברים שלא ניסינו בעבר, אבל לא לזרוק את התינוק עם המים, לא להיפרד ממה שכבר יש לנו בחיים, בצורה שהיא לא שקולה, בצורה שהיא לא מכבדת או מעריכה מה שכבר נמצא בחיים שלנו. יום חמישי 29 למרס, הירח נמצא במשולש למרס, יום מאוד אנרגטי, יום להשלים את כל מה שלא הצלחנו להשלים במשך השבוע. שלא תשאירו דברים ליום חמישי בגלל שבועז אמר, כן? אבל זה יום, באמת אפשר לקחת בו דברים קדימה. אנחנו גם במשולש של שבתאי, אז ניתן באמת גם לשים איזשהם ניצנים שישלמו את עצמם אחר כך, לבנות דברים בצורה אסטרטגית. מה שכן, אם אתם נתקלים בתסכול הזה שדיברתי עליו, דברים שלא נולדים החוצה בצורה שלמה, קחו את זה בערבון מוגבל, קחו את זה בפרופורציות, אל תתסכלו את עצמכם יותר מדי על זה. בערב השמש תהיה מרובה לשבתאי, זה זמן שאנחנו צריכים לשים לב לא לשפוט יותר מדי ולא להיות עם יותר מדי פטריאכליה, יותר מדי סמכותיות כלפי אחרים. מה שכן, זה זמן שכובד הראש הזה יכול לעזור לנו להבין איפה טעינו, רק לא להיות קפוצי תחת מדי. והירח יעמוד אל מול נפטון, זמן שאנחנו יכולים להרגיש שטעינו, ששכחנו, שהתבלבלנו, שאנחנו לא מספיק חזקים. אז גם את זה לקחת בפרופורציות ופשוט לזרום עם דברים. זה זמן מצוין דווקא יום חמישי בערב, או ליהנות בו, או לעשות משהו יצירתי או רוחני, או פשוט לא לעשות כלום ולנוח. יום שישי, ה-30 לחודש, הירח יהיה במשולש לפלוטו, יום מאוד אנרגטי, יום שמדבר על מציאת העוצמה הפנימית שלנו בפנים ולא בחוץ, ויום שאנחנו בהחלט יכולים ליהנות מפעילויות שהם יש להם איזשהו ערך מאוד אישי עבורנו. לאו דווקא משהו חיצוני, פעילויות שהן יותר אינטימיות באופי שלהן. ב-31 לחודש, בכלל כל ה-29, 30, 31, אפילו 128 כבר יש לנו עלייה אנרגטית לקראת ה-31, כל פעם בילדאפ אנרגטי, בילדאפ אנרגטי, בילדאפ אנרגטי, כאשר ב-31 קוראים כמה דברים, גם ונוס נכנסת לשור, זה כיף גדול בשביל כולנו בשלושת השבועות הבאים, כי אנחנו נוכל ליהנות הרבה יותר, לספק את עצמנו הרבה יותר, והקשר בינינו לבין ההנאה, בינינו לבין הסיפוק, מוגבר. וגם יש לנו ירח מלא במוזניים, 10 מעלות מוזניים, זה ירח כחול, ירח שני מלא באותו חודש. השנה הזאת היא מאוד מיוחדת מהבחינה הזאת שגם בינואר היה שני ירחים מלאים, גם במרץ שני ירחים מלאים, ובפברואר לא היה ירח מלא בכלל. הירח המלא הזה יעמוד במרובה לאותו מרס שבתאי ואל מול מרקורי. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל יש פה דגש של מערכות היחסים שלנו עם בני אדם אחרים, של התקשורת שלנו שכרגע יכולה להיות קצת מקולקלת, קצת תקולה עם אנשים אחרים, אנחנו צריכים לשים לב אליה. אנחנו צריכים לשים לב לפידבק שאנחנו מקבלים מהסביבה שלנו לגבי איך ההתנהלות שלנו צריכה להמשיך ולהתרחש. המרובה הזה למרס שבתאי נותן לנו איזשהו, אנחנו לוחצים גם על הגז וגם על הברקס באותו הזמן. זה התסכול שדיברתי עליו בהתחלה. יש פה משהו שהוא עדיין לא בשל לגמרי לצאת לאוויר העולם, לצאת אל החיים שלנו, ואנחנו, למרות שאנחנו יכולים מאוד לרצות להתקדם, צריכים עוד להמתין ולהבשיל קצת ולהתאים אותו יותר לעולם החיצוני. השבוע אנחנו מתחילים גם קבוצה חדשה באנגלית וגם קבוצה למתקדמים בעברית. אני אשמח שאם אתם מעוניינים להצטרף לאחת משתי הקבוצות, ייצרו איתי קשר, כמובן גם לייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים ולכל שאלה שיש לכם בנושא אסטרולוגיה. אני אשמח לשמוע מכם, ותודה תודה תודה על השיתופים של הסרטונים האלה, על התגובות ועל הלייקים, כי זה חושף את הסרטון לעוד הרבה מאוד אנשים. אוהב אתכם ומאחל לכם שבוע נפלא. תזכרו, כל פעם שאתם מרגישים את הלחץ קצת גובר השבוע, סרנטי נאו, כמו בסיינפלד, לעשות איזשהו ריסט פנימי,
יוסי שריף, המורה שלי לאומנויות לחימה, בסדנה מצוינת לויסות רגשי שהייתי בה בשבוע שעבר של שיטת דטנט, לימדה אותנו סופט ריסט. כל פעם שאנחנו מגיעים לאיזשהו מצב שאנחנו צריכים רגע לעשות ריסטארט לעצמנו, ממש לקחת את האצבעות ולנשום, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. ואז לענות, ואז להגיב, ואז להמשיך את היום שלנו. שיהיה לכם שבוע נפלא, כאן בועז פיילר. להתראות.